התואר שלנו בנוי לאנשים שאוהבים אנשים, שרוצים לעבוד עם אנשים, שרוצים להוביל ולהנהיג אנשים. אנחנו מגדלים סטודנטים שהם סוכני חברות ושינוי בחברה הישראלית. המסלול שלנו בעצם בא להכשיר אנשים לעבוד גם עם ילדים וגם עם בוגרים עם מוגבלויות בכל מרחבי החיים. היום כל חברה במשק בעצם אמורה להעסיק לפחות 3% עובדים עם מוגבלות. בכל מקום צריכה להיות איזושהי התמחות והיכרות של הנושא הזה של אנשים עם מוגבלות. התחום בישראל הוא תחום שהולך ומתפתח. יש בו אפשרויות העסקה מאוד מאוד מגוונות, וכמובן גם אפשרות להגשמה עצמית ועבודה עם משמעות ושליחות מאוד מאוד גדולה. הסטודנטים שלומדים במסלול שלנו ילמדו בשנה הראשונה קורסים שהם יותר רוחביים, מכירות באמת עם העולם המורכב הזה של ילדים ואנשים עם מוגבלות, ומהשנה השנייה הם ילמדו קורסים שיותר מעמיקים בסוגי מוגבלויות שונות. הקורסים באמת ככה מאפשרים לסטודנט להכיר את האוכלוסייה המאוד מאוד מגוונת של ילדים ואנשים עם מוגבלות ולבחור אחר כך בהמשך מה מתאים לו. במהלך שלושת השנים בעצם הסטודנטים מתנסים בעבודה בשטח, במסגרות מגוונות, גם בבתי ספר ובגני ילדים, גם במרכז ספיבק נגיד לספורט נכים. לימודים במסלול פותחים למי שלומד בו הרבה מאוד אפשרויות בחירה להמשך הקריירה שלו, למה הוא רוצה לעשות. בתואר הסטודנטים מקבלים כלים מגוונים, כלים פרקטיים של מיומנויות עבודה עם בני נוער, עם ילדים, כלים להנגשה ולהכלה של האנשים השונים והמגוונים שהם עובדים איתם, וכלים תיאורטיים. המרצים שמלמדים בתואר לחינוך וחברה הם הטובים ביותר שקיימים, ולא רק בגלל האופן שבו הם מלמדים, מכיוון שהם גם חוקרים, אבל הם גם אנשי שטח, הם מטפלים בשטח והם פוגשים את האוכלוסייה. כשהם בכיתה הם מביאים גם את השטח וגם את הניסיון שלהם. וזה מקנה לסטודנטים העשרה והבנה של החומרים באופן הרבה יותר טוב. התחום של ילדים ואנשים עם מוגבלות בישראל הוא אחד מהתחומים ההולכים והמתפתחים. יש בו הרבה יותר הצעות עבודה והרבה מאוד צורך בשטח לעובדים חדשים ומיומנים שיביאו ככה באמת את התפיסה החדשה כפי שאנחנו מלמדים אותה במסלול. מתאים לכל מי שחולם לשנות את החברה הישראלית, כמו שאנחנו אומרים בקריאה האקדמית אונו.